פרופסור משה איזל, פרופסור בני קידר, יושב ראש ועדת הפרס, פרופסור יונתן גרב, מקבל הפרס השנה, קהל נכבד. לעונג ולכבוד לי לפתוח את הכנס הזה הערב לכבודו של פרופסור גרב שמקבל את הפרס על שם גרשון שולם. גרשון שולם היה הנשיא השלישי של האקדמיה ומזה 24 שנים מוענק הפרס על שמו לחוקר דגול בארץ אשר עוסק בחקר הקבלה. וכפי שאמרתי, השנה הפרס מוענק לפרופסור יונתן גרב. אחד הדברים הנעימים זה לחלק פרסים, ולכן אני כל כך שמחה ומרוצה לעמוד פה כרגע ולפתוח את הטקס. לדעבוני, אני לא אוכל להישאר כאן למשך ההרצאה, כיוון שיש לי מחויבות קודמת ברחובות, אז אני אעזוב זמן קצר לאחר שתתחיל, וזה לא מפני שאני לא רוצה לשמוע את ההרצאה, אבל פשוט אני נאלצת לעזוב. אבל אני שמחה לברך אותך, ואני מבקשת את פרופסור משה אידל לבוא ולהציג את פרופסור גרב, המרצה של הערב. כבוד נשיאת האקדמיה וכבוד סגן נשיא האקדמיה, שנזכיר אותו עוד מעט בהקשר אחר, קהל נכבד, אני אקריא קודם את נימוקי הוועדה למתן הפרס, ואחר כך אני אציג את פרופסור גרב בפני אלה שלא מכירים אותו, הם לא הרבה פה. אז נוסח ההחלטה של חברי הוועדה, שבראשה עמד פרופסור קידר, והיו שותפים שם פרופסור דליה שטרומזה, פרופסור אברהם גרוסמן, פרופסור חיים סידר, הוא כזה. חברי הוועדה התרשמו כי פרופסור גרב הוא חוקר בולט ומוביל בחקר הקבלה, בעל בקיאות עצומה, אשר מסוגל לעסוק בסוגיות שונות של מקורות קבליים לדורותיהם. כחוקר קבלה והמיסטיקה היהודית, הוא בקיא בספרות על המסורות המיסטיות אינטלקטואליות וציביליזציות אחרות. כמו כן, התרשמו חברי הוועדה, שהזכרתי אותם קודם, מיכולתו של פרופסור גרב לעמוד על הקשר לשאלות המרכזיות ומורכבות במדע הדתות ובתחומים אחרים של חקר התרבות, ההיסטוריה של הידע. סוף דבר. עכשיו אני אציג את פרופסור גרב, לא מטעם הוועדה, אלא אני אדבר על ההתפתחות שלו. עבודת ימי עוסקת במקובל שהיה יחסית נשכח, רבי יוסף עם צדיק, שפעל בשליש השני של המאה ה-16, שהוא כתב למעשה את הקורפוס הכי גדול של ספרי קבלה שעוד לא יצא לאור. והעבודה התרכזה לא רק בחיבורים הרבים, רבי הכמות והקשים, אלא גם בזיקה בין החיבורים האלה ובין הקבלה בצפת. זה נושא עוד יותר מורכב מאשר כתבי עם צייח. אחר כך הוא כתב עבודת דוקטורט על תפיסת הכוח בקבלה. והספר יצא לאור במאגנז ב-2005 בשם הופעתיו של הכוח מחז"ל ועד קבלת צפת. באותה שנה יצא לאור גם חיבור אחר שלו, שהוא יותר אוסף מאמרים מגובש, שעוסק בקבלה היום, השם המדויק, יחידי הסגולות יהיו לעדרים, עיונים בקבלת המאה ה-20, ואני מניח שזה קשור גם למה שנשמע עוד מעט. בהמשך עבר פרופסור גרב לעסוק יותר באנגלית, אלה ספרים עבריים. וכתב שני ספרים שנכתבו באנגלית, חוץ מזה שהספר האחרון תורגם.
ויצא לאור בייל, ספר שעוסק בשמניק טרנס מודרן קבלה, שיצא לאור באוניברסיטת שיקגו, ובאותה אוניברסיטה עומד לצאת לאור ספר אחר, שיעסוק בתפיסת הנפש אצל המוקבלים. המחקרים של יוני מצטיינים בעיניי בשתי תכונות מרכזיות. א', יכולת לקרוא טקסטים שהיא יכולת לא מצויה כל כך באקדמיה, אפילו באקדמיה, בשל הרקע הקודם שלו, לא ניכנס לזה. ומצד אחר, פתיחות למה שקורה במחקר הדתות, והפתיחות הזאת היא הרבה יותר גדולה מה שאני הייתי רוצה להיכנס כרגע. אבל הספרים על השמניק טרנס הם חלק מתוך על פי הכותרת אתם יכולים לשמוע. ספר אחרון שלו הוא ספר הרמח"ל, שזה החיבור המקיף ביותר מבחינת הניתוח המושגי של הרמח"ל, מקובל בעין הסערה, שיצא לאור לפני כמה חודשים בהוצאה לאור של אוניברסיטת תל אביב. שתי התכונות הללו, היכולת לקרוא טקסטים, כמובן חלק גדול מהם בכתבי יד, וחלק מהם לא כל כך מצויים. דהיינו, זה לא טקסטים שכבר כתבו עליהם והוא כותב על זה עוד פעם, אלא חלק לא מעט של הטקסטים, גם מימי הביניים ובתקופת צפת, הם טקסטים שהוא נדרש להם לראשונה. מצד אחר, בגלל היחסים בינו ובין מקובלים דהיום, הוא יכול לעלות עדויות והתפתחויות, הנקודה הזאת חשובה, התפתחויות, שעד עתה אנשים לא שמו לב ולא יכלו, בגלל שאנחנו נמצאים בדרך מסוימת מחוץ לעולמם של המקובלים. אז בגלל הרקע הקודם שלו הוא נשאר בקשר מאוד טוב עם מקובלים, והספר יחידי הסגולות הוא עדות לכך, כך שאפשר לדבר על חוקר שהוא עסק למעשה בחומר שמתחיל בתלמוד ונגמר בהיום ממש. ובכלל זה תקופות מרכזיות בקבלה, קבלת צפת, שזה גם בדוקטורט וגם במחקרים שהוא כתב באנגלית הוא התייחס לזה, וגם רמח"ל וגם היום, אלה תחומים שכל אחד הוא עולם בפני עצמו, והתרומות של יוני גרב מבחינה זאת הן תרומות של קיימה, ומשום כך הוועדה מצאה לנכון להעניק לו את הפרס היוקרתי על שם פרופסור שולם. פרופסור שולם, כמובן שהוא קרא את הספרים של אמצייח, אם מותר לספר לכם סיפור ששמעתי על אמצייח משולם. יש כתב יד גדול מאוד של אמצייח בספריית דווינה, יחיד בעולם. ושולם היה בשנות ה-30 בסיור לקרוא כתבי יד, ונגמר לו הכסף. אז הייתה לו דילמה, לגנוב את כתב היד, ואני אומר לכם עכשיו מה שזה פלא, או לא לאכול ולא לישון בזה מלון, זהו. אז אנחנו יודעים שזה עדיין בווינה. כתב היד נמצא עדיין בווינה. אני מזכיר את הסיפור הזה, שולם לא היה מספר סיפורים, זה מעט סיפורים שמעתי ממנו, כדי לומר שאנחנו נמצאים היום ממש בעולם של שפע עצום, לעומת עבודת ענקים שהוא צריך להשקיע בשנות ה-30 וה-40, בתנאים, לא תנאים, נאמר את המינימום, ועם כל הבעיות הגדולות שיש באקדמיה, בקשר למקומות עבודה, עדיין אנחנו נמצאים בשפע שלא היה כמוהו לדעתי מאז הקבלה הפכה להיות לנושא שנלמד באוניברסיטאות ובקולג'ים.
יוני גרפ, הוא הצליח למעשה גם להדריך כמה וכמה דוקטורנטים, אפילו דוקטורנטית אחת מיפן, לא פחות, שכתבה עבודה על אמצייך, וגם ישראלים כמובן, והרבה עבודות עמי, ידו נטויה, למרות שהוא עושה גם בדברים אחרים, תפקידים באוניברסיטה שאין ברירה אלא לשאת בעול המשותף. אז אני מאוד שמח שהוועדה זיכתה אותך בפרס, ואני מאחל את המשך הצמיחה המחקרית. אסיים בזה שפרופסור גרב הוא יושב היום על קתדרת גרשום שולם באוניברסיטה העברית. הוא קרא למעמדו ולהישגיו, כמו גם פרסים אחרים, פרס נשיא האוניברסיטה ועוד, שרואים את היכולת שלו לשתף פעולה גם עם אנשים בארץ ולא פחות עם אנשים בחוץ לארץ. אני מאחל לך שפשוט אתה תציג את המועמד הבא פעם מן המקום הזה. תודה רבה פרופסור אידל, ואני מבקש עכשיו מפרופסור גרב לעלות על הבמה, קודם כל לקבל את הפרס ואחר כך לתת את הרצאתו. אז קודם כל אני אקריא את הטקסט של התעודה שאתה תקבל. האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, פרס בחקר הקבלה על שם גרשום שולם, תשע"ה 2014. על סמך המלצתה של ועדת האקדמיה, מוענק פרס למצוינות בחקר הקבלה על שם גרשום שולם לפרופסור יונתן גרב, חוקר קבלה מוביל ומקורי שמחקריו עוסקים במגוון הרחב של המקורות הקבליים לדורותיהם ולסוגותיהם. מתוך ניתוח פורה ומעמיק של מקורות אלה, בראי השאלות הגדולות של מדע הדתות, חקר התרבות וההיסטוריה של הידע. לעדות ניתנת תעודה זו, ועל החתום פרופסור רות ארנון, נשיאה. אז מהתעודה. ברכותיי להצלחה, ועכשיו אתה מוזמן לשאת את הרצאתך. התמונה, פוטו אופ, לא מבטאים. משה, אתה רוצה להצטרף אלינו? בני, אתה רוצה גם? בואו תצטרף גם כן. אז שוב, תודה, ועכשיו נשמע את הרצאתו של פרופסור גר. טוב, מכיוון שאני מניח שהציבור הנכבד, שאני גם מודה לכולם שבאו, ממתין בסבלנות לשמוע על הקבלה המודרנית, אז אני אקצר בדברי תודה, אבל בכל זאת ראשית אפתח בכבודה של אכסניה ואודה לאקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, לנשיאה פרופסור רות ארנון, ליו"ר הוועדה פרופסור קדר, לחברי הוועדה, לכבוד הרב שבו זיכו אותי בפרס על שם מייסד חקר הקבלה, המחקר המודרני של הקבלה, פרופסור שולם, שהיה חבר בוועדה המכינה שהקים את האקדמיה וכאמור נשיאה השלישי, וגם ברצוני להודות לכל מי שהשתתפו בהגשת המועמדות לפרס, ובראשם דוקטור קטרינה ריגון, ראש החוג למחשבת ישראל. הרבה למדתי מרבותיי, שחלקם נמצאים פה, וחלקם יוזכרו בדברים שלהלן, וחלקם יוזכרו בדברים שבכתב על בסיס ההרצאה. ובראש ובראשונה רציתי להודות לפרופסור משה אידל, חתן פרס שולם בשנת 1995, גם על דבריו וגם על כך שאני חושב שכפי שתשמעו בדבריי היום, פרופסור אידל הוא מהמורים באמת נדירים
שמאפשרים לתלמידי המרחב רב מאוד להתפתחות עצמית, תוך שהם כל הזמן גם מהווים בעת ובעונה אחת מקור של תמיכה ומקור של השראה. בסוף תודתי למשפחתי האהובה, ולהביא לימי שגידלו אותי על אהבת התורה והמחקר, ולראייתי רונה פועלת לטובת הציבור בבניין הסמוך, שליוותה אותי בדרך הארוכה ולא תמיד קלה מהדוקטורט ועד היום. הסופר ואיש האקדמיה, סי.פי. סנואו, פעם המשיל את הקריירה למשחק של סולמות ונחשים, שזה דימוי מעניין מבחינת המטאפוריקה הקבלית, סולמות ונחשים. ורונה ליוותה אותי באהבה ובחוכמה בכל הסולמות ובכל העליות והמורדות נאמר. ואחרונים חביבים, למרות שלא נמצאים פה, לשותפיי למשחק סולמות ונחשים וכדומה, בניי אביתר, דוד ואריאל. ונפתח בדברים. כל מי שעמדו על דעתם הפוליטית בשלהי שנות ה-70 וראשית שנות ה-80 של המאה הקודמת, ודאי זוכרים את הקולמוסים הרבים שנשתברו סביב הסוגיה של ההבחנה בין אוטונומיה לבין עצמאות. לכן חשוב לי בפתח דבריי, תוך עברת כותרת ההרצאה, להבחין בחדות בין אוטונומיה לבין עצמאות, ולומר שלא אכריז היום על עצמאותה של הקבלה המודרנית. הקבלה בעת החדשה אינה עצמאית ביחס לקבלה הקדם מודרנית, וגם היא לא עצמאית ביחס לצורות יותר קדומות של המיסטיקה היהודית. בדומה, היא לא עצמאית, אינה עצמאית ביחס למכלול של הספרות היהודית בעת החדשה ובתקופות מוקדמות. ממילא ספרות הקבלה עומדת, לדורותיה עומדת בקשר הדוק עם ההלכה, האגדה, המדרש, המוסר, פרשנות המקרא, הפיוט ועוד. וגם יש לומר שספרות הקבלה המודרנית אינה עצמאית ביחס להלכי רוח הכלליים של העולם המודרני, במיוחד באירופה. ממילא בראשיתה היא מצויה במגעים שונים, לעתים על דרך העימות ולעתים על דרך המאבק עם העולם הנוצרי ועם הקבלה הנוצרית. ואולם, את אן היום של הקבלה המודרנית ישנה בכל זאת אוטונומיה רבה, ונתמקד באוטונומיה שלה ביחס לקבלה הקדם מודרנית. וזאת מסיבות חיצוניות ופנימיות. הסיבה החיצונית היא בעצם תופעת המודרניות בעצמה. המודרניות, החל במאה ה-16, הביאה עימה שורה של בשורות וחידושים בכל תחומי החיים, ואציין כאן רק את העיקריים שבהם. המהפכה המדעית ובתוכה מהפכת הדפוס, גילוי העולם החדש, התפצלות העולם הנוצרי תוך היווצרות הדתיות הפרוטסטנטית, בעקבותיה שלום וספליה ועיצובה מחדש של יבשת אירופה, הפיכתה של האימפריה העות'מאנית לגלובלית בתקופת סולימן המפואר, וההתמודדות היהודית וגם הכללית הנוצרית עם תופעת האנוסים ובהמשך עם החילון לצורותיו. כל זאת מתוך שינויים כבדי משקל במבנה הדמוגרפי והגיאוגרפי של הפזורה היהודית, שינויים שחלקם הגדול קשור בגירוש מחצי האי האיברי, שכבר גרשום שולם עמד עליי השפעה רבה של הגירוש על התפתחות הקבלה. ההתפתחות של הקבלה קשורה כאמור בשינויים גוברים במידת ההשפעה של הקבלה על סוגות אחרות, ובהם המוסר, ההלכה, המנהג והנהגות, ועל השינויים האלה עמדו פרופסור זאב גריס, פרופסור משה חלמיש ופרופסור אבריאל בר לבב ואחרים. כפי שהטען לאורך ההרצאה, לא מדובר כאן בשבר חד פעמי, אלא בתהליך גלי ומתעצם. זאת ועוד, לא מדובר כאן רק בהתרחשות שוט חיצונית שניתן למדוד בכלים פוזיטיביסטיים או כמותיים, אלא בראש ובראשונה בשינוי התודעה. וכאן ניכר ההבדל בין המודרניות לבין העולם שמוכנה במחקר ימי הביניים. לאנשי ימי הביניים לא הייתה תודעה של המצאות בימי הביניים, כי הם עדיין לא היו ימי הביניים. אולם, משלבים מוקדמים מאוד של המודרניות, אנשי המודרניות חוו את עצמם כמצויים בעת חדשה. וכאן טענתי העיקרית, המודרניות, אם נגדיר אותה במשפט אחד, הוא שינוי מואץ ומודע. המודעות תורמת להאצה, והאצה בתורה טיפחה את המודעות העצמית. ומכאן גם שינויים פסיכולוגיים נלווים, כגון תודעת העצמי האינדיבידואלי. ממילא, בניגוד לתפיסה רווחת, המודרניות איננה תוכן מסוים, שקשור אולי לחילון, לקדמה או לליברליזציה. לכן באופן טרגי, כפי שהראה זיגמונד באומן בספרו השואה והמודרניות, התופעות האפלות ביותר של העת החדשה, של המאה ה-20, גם הן מודרניות. המודרניות היא תהליך שאנו מצויים בתוכו חרף הטענות על עידן פוסט-מודרני כביכול. על כן צורותיה ההולכות ומתפתחות של המודרניות הן רבות ביותר, כמעט אינסופיות. הקבלה המודרנית לגווניה מבטאת חלק מהצורות האלה ובכך האוטונומיה שלה. בכל אלו אני הולך בדרכו ומכיר את שיחו של שמואל נוח אייזנשטט ז"ל, שהצטרף לאקדמיה הלאומית הישראלית בשנותיה הראשונות בשנת 1965.
בהרצאה הזאת, שהיא הסיכום של מחקריי בערך שנות עשור וההקדמה למחקריי בעזרת השם בשנים הקרובות, אני אתמקד בתודעת החידוש, בתודעה עצמה. נושאים סמוכים כמו המחויבות להפצה האקסוטרית של הקבלה או התפתחות העצמי והפסיכולוגיה והתגובה למציאות ההיסטורית החיצונית ולתגובה לנצרות וכו' וכו', כל זה אלה יוזכרו כאן בקצרה ויפותחו כאמור בהמשך בדברים שבכתב. אני רוצה להתחיל בנושא הראשון שהוא השבר החדשני של המאה ה-16. כי הגל המשמעותי הראשון של הקבלה המודרנית התחולל בצפת במחצית השנייה של המאה ה-16, וכמי שנראה, היצירות שחוברו בתקופה זו, ובמיוחד אלו של רבי יצחק לוריא הארי, הפכו לטקסטים המכוננים והסמכותיים של קבלת העת החדשה. אפתח בטקסט שמציג באופן בהיר את תפיסת הארי, שנכתב על ידי תלמידו הבכיר רבי חיים ויטל בשנת 1572, בתור הקדמה לספרו הגדול עץ חיים, שהפך בהמשך להקדמת שער ההקדמות, זו הצורה שהוא בידינו היום. חשיבותו של הטקסט פרצונה בידי פרופסור רחל אליאור, קלת הפרס לשנת 2006, שגדירתו הטוב כמסמך דתי נועז, המבטא טרנספורמציה של המודעות הדתית. רב חיים ויטל פותח בתיאור תודעה של איחור, במקרה זה התארכות הגלות. ואפילו שהתודעת הגלות היא כמובן לא מיוחדת למודרניות כשנותיה כשנות הגלות, מטבע הדברים היא מתגברת עם ההתמשכות הבלתי צפויה של הגלות. רב חיים ויטל תולט את התארכות הגלות בהיעדר הלימוד של הקבלה, אותה הוא מזהה עם תורתו של משיח, בהיעדר הלימוד הרחב, האקסוטרי. עיתוי כתיבת הדברים אינו מקרי, זמן קצר לפני כתיבתם נפטר מורו הארי. לכן, אחרי שרב חיים ויטל מבקר את עצם ההימנעות מעיסוק בקבלה, הוא מתאר את המצב האיגום של לימודה בזמנו. אנחנו, אני מצטט, בזאת החוכמה המגששים כעיוורים, מפני שחכמי האמת שאו המה למנוחות, עזבו אותנו להנחות. כן, המליצה הידועה. אכן המסירה של רבי חיים ויטל בכתביו כולם הוא בסימן השבר שבא בעקבות פטירת הארי, העדר, השכחה, האובדן. כאן אני הולך בדרכו של פרופסור יהודה ליבס, חתן הפרס לשנת 1999, שהעניק מקום של בכורה לקשר האישי בין רבי חיים ויטל למורו הארי, כאשר הוא מבאר בכך את כתבי הארי לפי מסירתו של ויטל, וכאשר הפענוח של קבלת הארי לפי ההקשר החבורתי של היחסים בינו לתלמידיו החל כבר עוד קודם בעבודת הדוקטורט של רונית מרוז. במילים אחרות אפשר לומר, הכתבים של רב חיים ויטל הם דוקומנטים של אבל, אותה התאבלות שפיטר הומנס מיקם בלב התודעה המודרנית. אמנם תחושה זו נקרחה אצל רחו, במיוחד לאחר ימי חודש אב שבהם נפטר הארי, עם האבל על החורבן ועל הגלות. חביב הבדיה היטיבה לתאר תודעה זו, ואומנם אני הולך כאן בדרך מעט אחרת. בתוככי תודעתו המלנכולית, כאמור, רב חיים ויטל מוצא פתח של תקווה. דווקא דורו, הדור האחרון, זכה למה שלא זכו דורות שלפניו. ממילא הוא אומר, אין מקום לטענת הפתאים המקשים ברוח תפיסת ירידת הדורות הידועה, ואם דורות שלפנינו לא ישיגוה, איך נדענה אנחנו? קובע רב חיים ויטל, הקבלה אינה עניין של השגת השכל האנושי, אלא מתגלה בשפע אלוהי של מלאכים, של נשמות הצדיקים המתגלים בכל דור ודור. רב חיים ויטל הולך ובונה תוך הסתרות רבות בתוך הטקסט את הציפייה לקראת בואו של אדם בזמננו ובדורנו, שזכה להתגלות מעין זו של השכל האלוהי והמלאכי. אציין כאן כלפנינו תודעה של מרכזיות ההווה, תודעה דורית, לשון אחר, תודעה מודרנית. וכאן מגיע רב חיים ויטל לטענתו העיקרית. גם בדורנו זה אלוהי הראשונים והאחרונים, זה ביטוי חשוב, הראשונים והאחרונים, כן? זה גם מקביל למושג ההלכתי הזה שקשור גם למודרניות. לא ישבית גואל מישראל וישלח לנו הרב הגדול האלוהי, מורי ורבי, רבי יצחק לוריא אשכנזי, זכר צדיק לחיי העולם הבא, צופה בעיניו לשמות הצדיקים הראשונים והאחרונים. כאשר הוא מעיד עדות אישית, עיניי ראו ולא זר דברים מבלים, לא נראו ולא נשמעו בכל הארץ מימי רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום עד הנה. לכן ממשיך רב חיים ויטל, יש לדחות את מרבית הספרות הקבלית שנכתבה בין הזוהר, שנתפס על ידו כמובן כטקסט מהעת העתיקה, ועד הארי. לפי התיאור ההיסטוריוסופי שלו, נסתם החזון אחרי פטירת רבי שמעון בר יוחאי, ומאז היה גילוי רק לתלמיד יחיד בכל דור, וגם אז בבחינת מגלה טפח ומחסה אלף טפחים. וממילא, הקבלה הייתה מתמוטטת ומתמעטת והולכת מדור לדור עד הרמב"ן, המתואר כאחרון המקובלים האמיתיים. לגבי כל שלושת המאות בקירוב בין הרמב"ן לארי, כותב רב חיים ויטל את הדברים הבאים. והנה כל ספרי המקובלים האחרונים שהיו אחרי הרמב"ן ז"ל, אל תקרב אליהם, כי מהרמב"ן ואילך נסתרה דרך החוכמה הזאת מעיני כל חכמים. וגם כאן ברוח מודרנית למדי, הוא פונה רב חיים ויטל אל ההתנסות האישית הישירה, או בלשונו מבחן. ומעצמך לא תוכל
לעמוד על המבחן כי המעיין החריף יוכל לכלול ולידע רוב הקדמותיהם וכלליהם של המקובלים שלפניו בארבעה או חמישה ימים, וכל דבריהם כפל לעניין במילים שונות. זוהי הכרזת האוטונומיה של הקבלה המודרנית. אני מפיד לומר אוטונומיה ולא עצמאות, כי בכל זאת רב חיים ויטל הרי מקדש כמה חיבורים קדם מודרניים ובראשם ספר הזוהר. ואולם, יש לזכור את מה שלימדונו פרופסור בועז הוס וכן פרופסור דניאל אברהמס, חתן הפרס לשנת 2010. המושג ספר הזוהר בתור חיבור קנוני ולא בזורה של כתבי יד, הוא מידה רבה תוצר של קבלת המאה ה-16 על רקע מהפכת הדפוס ועל רקע תהליכים הנלווים לגירוש ספרד. וכך גם לגבי הדרת דמותו המיסטית של רבי שמעון בר יוחאי, שכבר שמענו אותה בטקסט. במיוחד חשובה לענייננו קביעתו של הוס, כי ספר הזוהר לא מילא תפקיד משמעותי בתרבות היהודית עד שלהי המאה ה-15, ומילים אחרות עד תחילת העת החדשה, לפחות לפי הפריודיזציה שלי, שהיא גם די רווחת. לכן במובן מסוים, ספר הזוהר בתור חיבור קנוני הוא תוצר של המודרניזציה של הקבלה. עוד אוסיף, בהמשך לדבריי לאל על הזיקה הדוקה בין קבלה יהודית לקבלה נוצרית באירופה המודרנית, מיוחד בעקבות מחקרים חדשים ומאלפים של דוקטור יהודית וייס, כי הדפוס תרם בצורה מכרעת להתקבלות של ספר הזוהר גם בעולם הנוצרי. הממדים של ההתקבלות הזאת הולכים ומתבררים מתוך מחקרה. וההתקבלות הזאת היא שעיצבה במידה רבה את התדמית של הקבלה ובתוכה ספר הזוהר בעולם הכללי וממילא בהיזון חוזר גם בעולם המחקר. ואולם נראה עתה כי תודעת החידוש של הארי וסביב הארי הביאה לצמצום מסוים גם במעמד הספרות הזוהרית, וכך אנו מוצאים סמוך לתחילת הספר הנזכר עץ חיים. ואני מצטט: צריכים אנו לעורר אל המעיין הבא לעיין בספר הזוהר, שימצא מאמרים רבים, שונים ורחוקים זה מזה בתכלית הריחוק, ואם לא יהיו לו הקדמות אלה, היינו יסודות קבלת הארי הנפרסים כבר בתחילת עץ חיים, יסתר מעיונו, כי לא ידע להבחין באיזו בחינה הוא מדבר המאמר אשר הוא בו. והוא מציע קודם כל ארבע הבחנות, בדרך הכללות על פי יסודות קבלת הארי, ואחר כך בדרך פרטות, ואחר כך הבחנה אחת, ואחר כך עוד שלוש הבחנות בפרטי פרטות. ורק אז הוא מתחיל לחלק שוב ואומר, הגדולה מכולם, כי אופני עשר הספירות ומצבן ומעמדן, חסרונם ומילואם עצמו מספור, אם בעת שנאצלו או בעת כתרוג הלבנה, אם בעת בריאת אדם הראשון, אם בעת שחטא, שנשתנו כל העולמות, אם בדור המדבר, אם בבית ראשון, אם בעת חורבנו, אם בבית שני, ואם בעת חורבנו, גדולה מכולם. עוד יותר, הוא הולך ובונה את זה. אם בחול, אם בשבת, אם ביום טוב, אם ביום, או אם בלילה. ולא עוד, אלא שבכל שעה ושעה משתנים העולמות, ואין שעה זו דומה לשעה זו. וממילא, אם תפקח עיני שכלך, תדע ותשכיל במוצא דבר, כי אין שכל בלב האדם לעמוד על כל הפרטים. זו שלילת ההשגה בשכל האנושי. ולכן, אף שהאל הטוב לא ימנע טוב להולכים בתמים, וניתן להגיע להבנת דברי הזוהר בהיותך מעמיק ומעיין ועומד על בירורם של הדברים, עדיין כל זה אינו אפשרי ללא היסודות שנמסרו לארי בהתגלות. רב חיים ויטל תכף מדגים עיקרון זה וקובע כי כמעט כל מאמרי הזוהר מדברים רק באחת מהאפשרויות שנוצרו מהבחנה הראשונה בתוך הפרטי פרטי פרטים. עכשיו הטקסט המכונן הזה כמובן נידון במחקר, ונראה לי אבל שעדיין שטרם הופנמו השלכותיו לגבי מעמד ספר הזוהר ופרשנותו. רב חיים ויטל מייתר כאן את המאמץ הפרשני העצום של קודמיו, ובראשם רבי משה קורדובר, איש צפת שעליו עמדה בעריכות פרופסור ברכה זק. כל המאמץ הזה להתפלפל ברחבי הספרות הזוהרית וליישב את סתירותיה, המאמץ הזה במידה מסוימת מתייתר, כי מעתה הבנת דברי הזוהר ההבנה הזאת מוכפפת לחלוטין לשריג או גריד בלעז שיצר הארי, שהוא אקסיומטי באופיו, בהיותו תוצר של התגלות ולא של השכל. ומי שהרגיש היטב בהשלכות של הדברים היה רבי שלום שרעבי מהמאה ה-18, שעוד נעסוק בו בהמשך, הרשש, שהלך ופיתח את ההבחנות בין כללות לפרטות לפרטי פרטות, והוא מגיב לשאלה של חכמי המערב, המגרב, שיקשו על דברי הארי בסוגיה פלונית משכבת התיקוני זוהר שבספרות הזוהרית, ורשש נוזף בהם במילים הבאות: תמיה לי טובה, תמרו לי הרבה, איך לפעמים מקשים רבותיי על דברי הערב, הארי, מדברי הזוהר והתיקונים? אחרי דברי הרב זל בענף ה', היינו הדברים של רב חיים ויטל שציטטתי הרגע. עוד נעקוב איך העיקרון הזה הופעל על קבלת הרשש בעצמה, אבל נעמוד עכשיו על משמעות הדברים. מעתה אין אפשרות להקשות על הארי ממאמר זוהרי כלשהו, שכן על פי המפתחות של קבלת הארי ניתן ליישב בקלות, כי הדברים שייכים בעצם לבחינה אחרת, ביום, בלילה, ביום טוב וכו'. ממילא, הערך של העיסוק בזוהר נחלש, כי אם דבריו הובאו בידי הארי, הרי שהם כבר כלולים בדבריו, ולהקשות מהן הרי אי אפשר. ולאור ירידת הרמה לפרטים של השרי גלוריאני, פרטי פרטים, כבר לא נותר מקום למאמר זוהרי שעוסק בנושא שאינו מטופל בקבלת הארי. עד רבה, רב חוק כבר קבע שכמעט כל הזוהר רק עוסק בבחינה אחת מתוך עשר. עוד יש להדגיש,
שהעמדה הזאת כלפי הסמכות האוטונומית של הספרות הזוהרית נעשה כחלק מתפיסה של שינוי תמידי ודינמי של העולמות, שכן עצם המבנה הקוסמי משתנה בכל רגע בתדירות. דברים אלה של הרשש מצטרפים למגמה כללית בקבלה המודרנית מאז המאה ה-16 שאליה נפנה אתה, החוסמת גישה בלתי מתווכת לספר הזוהר, ומעמידים סמכויות מאוחרות כגון הארי, הרשש והגרא בתור המתווכים. סימן קצה של גישה זו היא אמירה רווחת כי אסור ללמוד את ספר הזוהר כשלעצמו ללא פירושיו המאוחרים. עכשיו נעבור להצעת החידוש במאה ה-16, אני מדלג על מאה ה-17, זה יבוא בכתב. כחלק מהחידוש המואץ, קבלת המאה ה-18 מבטאת גל חדש של מודרניזציה, שמקביל לתהליכים מהפכניים בתרבות הכללית. בתקופה זו התגבשו ארבעה זרמים עיקריים, שעולם הקבלה הולך לאורם עד היום הזה. אף שכולם מצהירים הנאמנות לקבלת הארי, ובמקרה אחד זה של החסידות מול הגרא, תוך כדי הטלת דופי בנאמנות של הבר פלוגתא שלהם לארי, הרי כולם נוטים באופן משמעותי מדברי הארי לטובת נתיבים חדשניים ביותר. הדוגמה הפשוטה ביותר היא כמובן זו של חסידות הבשט. יש בדמותו של הבשט היבטים של מייסד דת, ובחיבורים חסידיים שונים תורתו אכן מתוארת כתורה חדשה או כהערה מתורתו של משיח, וכבר יעקב כץ, ז"ל, שהיה חבר של כבוד דווקא באמריקה, האקדמיה האמריקנית למדעים ואומנויות, הרגיש בכך, בקובעו כי החסידות חוללה שינוי כולל בערכים חברתיים דתיים. ביתר שאת סברו ככה מתנגדים, שכתבו על החסידים כי דתיהם שונות מכל העם הישראלי, מעניין הביטוי הזה, הוא מודרני, העם הישראלי, וכי הם בודים חוק ודת חדשה. תודעה זו ממשיכה אצל תלמידיו ותלמידי תלמידיו של הבש, למשל נינו רב נחמן מברסלב שהצהיר על עצמו שחידוש כמוהו לא היה מאז בריאת העולם. בספרו חדש של פרופסור צבי מרק על סיפורי רב נחמן עולה כי תודעת החידוש הייתה תלויה בחשיפה מתמדת לחידושי העולם. ואני מצטט, והיה חפץ בכל פעם שיספרו לפניו חדשות מעסקי העולם, כי היה יכול לעלות ולעשות עבודה נוראה ונעלמת מאוד מכל הסיפורים שבעולם. וגם ביקש שיספרו לפניו בכל פעם חדשות, ואמר שאינו יודע איך אפשר לחיות בלי חדשות. ישראלי טוב. אמנם, מרק נטה לפרש אמירות אלו על דרך השפעות ספרותיות, אך הוא בעצמו הביא את ההערה הבאה לגבי התעניינות הרבה של רב נחמן, שבה היו שותפים כמעט כל מנהיגי החסידות בדורו, במלחמות הנפוליוניות. ונכנסו אליו אני, כלומר רב נתן, תלמידו הבכיר וחברי רב נפתלי, וציווה לספר לו חדשות כדרכו תמיד שהיה שואל לספר לו חדשות דווקא. ויספר לו רב נפתלי מה ששמע אז מעניין מלחמת הצרפת שהיה באותן העיתים, ואז באותה שיחה היינו מתפלאים ומתמיהים. כמובן שהדברים קשורים למהלך חסידי, בעצם מודרני, של התקת מוקד העניין מהעולם המטאפיזי אל העולם הפיזי, ובמיוחד העולם האנושי. ממילא בתארו את תולדות הקבלה, רב נחמן מתמקם את עצמו בתור האחרון בסדרת מחדשים גדולים, ואני מצטט. מן רבי שמעון בר יוחאי, שהיה חידוש כמפורסם, היה עולם שקט עד האריזל. היינו שמי רבי שמעון בר יוחאי עד האריזל לא נתגלו חדשות כמו שנתגלו על ידי רשב"י. עד שבא האריזל, שהיה חידוש כמפורסם, והוא גילה חדשות לגמרי, שלא נמצא מי שגילה חדשות כאלה עד האריזל. ומן האריזל עד הבעל שם טוב ז"ל היה גם כן העולם שקט בלי חידוש. עד שבא הבעל שם טוב ז"ל שהיה חידוש נפלא וגילה חדשות, ומן הבעל שם טוב ז"ל עד עתה היה גם כן העולם שקט בלי חידוש כזה, והיה עולם מתנהג רק על פי ההתגלות שגילה הבעל שם טוב ז"ל עד הנה, עד שבאתי אנוכי. ועתה אני מתחיל לגלות חדשות נפלאות לגמרי. כמאמר זאב ז'בוטינסקי בהמנון בית"ר, שקט הוא רפש למען ההוד הנסתר. להלן בדיון על רמח"ל נעמוד על מבנה משולש של רשב"י, הארי, דמות מהמאה ה-18, מקרה זה רמח"ל עצמו, ונציין מקבילות חסידיות, שבה בעל שם טוב ממלא את המשבצת של המאה ה-18, אך כאן אנחנו במבנה מרובע, שבה נוספת דמות מהמאה ה-19, רב נחמן. אז אפשר לראות כיצד המודרניזציה של הקבלה מתרחקת בתפיסתה העצמית לא רק מרשב"י, בתור מכונן התגלות הקבלה, אלא מהארי. ואכן משה אידל כבר הראה בספרו הגדול על החסידות, כי יש בה התרחקות מודעת מתורת הכוונות, לב הפרקטיקה של הארי, לטובת מהלך נועז של פסיכולוגיזציה של המבנים הלוריאנים, שעליו כבר עמד שולם. ומישהו חשו כאמור שוב היטב היו מתנגדים שהשימו כי לפי תפיסת יריביהם המבנים הלוריאנים אינם אלא משל ומליצה לכוחות האדם וממילא לפי שכלו יתעלל איש בהם. תוך השתחררות מהתודעה ההתגלותית שראינו עומדת בלב קבלת הארי. עם זאת חשוב להדגיש כי הפתח לפרשנות פסיכולוגית כמו לפרשנות קבלת הארי כמשל בכלל נוצר כבר בקבלת הארי בעצמה כפי שעולה ממחקריו של פרופסור מרדכי פייכטר. שוב התהליכים שהתרחשו במאה ה-18 אינם העמקה והעצמה של התהליכים שבישרו את ראשית המודרנה הקבלית. תודעת ההתגלות המחודשת של הבשט באה לידי ביטוי כצפוי גם ביחסו למקומו של ספר הזוהר. ממש כשיטתו המחקרית של אברהמס, הזוהר נתפס אצל הבשט כתהליך דינמי,
שמשתנה בכל רגע ולא בתור קאנון מקובע. כך במסורת שמובאת בידי מייסד חסידות קומארנו, רבי יצחק אייזיק וכולי, ספרין מקומארנו. זאת אחרי שהוא מצמצם את כל עסקנו בספר הזוהר למיקום מסוים במערכת הלוריאנית, כמו רב חיים ויטל, ואז הוא כותב, ויש הרבה שינויים בכל רגע, וכפי השינויים כך השתנו המאמרים של הזוהר לפרש אותו בכל יום פירוש אחר, כפי שעושים במטיבתא הילעד הקודש בריך הוא בישיבה העליונה של האל, וכפי שגילה מרן הרב ישראל בעל שם טוב ששמע מרבו המיסטי אחיה השילוני ושמע בעצמו במטיבתא דרקיע. נכדו של הבעל שם טוב משה חיים אפרים מסלידיקוב הרחיב עיקרון זה על כלל התורה, והוא מפגין תודעה דורית נועזת, וכן בכל דור ודורשיו הם משלימים התורה, כי התורה נדרשת בכל דור ודור לפי מה שצריך לאותו דור ולפי שורש נשמתן של אותו דור. כך השם יתברך מאיר עיני חכמי הדור ההוא בתורתו הקדושה, והכופר בזה גם כן כאילו כופר בתורה החדשה, חס ושלום או חס ושולם. עם זאת, גם לנוכח לחץ ההתנגדות, החסידות טרחה לעטוף את חידושיה ברטוריקה של חזרה למקור הרחוק. רב נחמן היטיב לבטא שניות זו באומרו, לצד ההכרזה על כך שחידוש כמוני עדיין לא היה בעולם, והוא אמר ככה, אף על פי שהוא דרך ישן מאוד, אף על פי כן הוא חדש לגמרי. הדברים מהדדים באמירתו של מקובל מהחדשנים ביותר, הרב קוק במאה ה-20, שטבע את הפתגם, הישן יתחדש והחדש יתקדש. כמובן שהדוגלים בפנורמה והמשכיות אימצו לכך מקור בתודעה החדשנית הזוהרית המורכבת, עליה עמדו יהודה ליבס ואחרים, למשל בדברי הזוהר על מילין חדתין עתיקין. ואולם, לדעתי יש הבדל רב בין אמירת הדברים בהקשר מעין ספרותי של בניית סיפור מסגרת מיתי כדי להציג חיבור ימי ביניים מכעתיק, לבין תודעה של תנועות חברתיות רחבות ידיים מהתנועות החברתיות הרבות שהצמיחה המודרניות. עכשיו, עוד מקרה פשוט יחסית הוא זה של הרמח"ל. בספרי על דמות זו הראיתי כי תחת אילוצי הרדיפה הרמח"ל הסווה תחת מעטה שקוף למדי של רטוריקה אפולוגטית את טענתו שהוא מבשר גל של חדשנות קבלית העולה על הגלים הקודמים אלו של רשב"י ושל הארי. לפי דבריו הערת הזוהר שייכת לגלות וממילא היא חלקית וזמנית. תיקון זה בא לידי שלמות עם ההופעתה ופרשנותה של קבלת הארי, אך גם היא צריכה עתה לפנות את מקומה להערה חדשה שמביא איתו רמח"ל. לכן את אמירתו של רמח"ל כי הארי השאיר רק שתי סוגיות, קשר העולמות ודרך ההנהגה וגילויה מהאצילות עד הגשמים, יש לקחת ברבון מוגבל ביותר, כמו שתי הבעיות שלדעת לורד קלווין נותרו בפיזיקה של סוף המאה ה-19, סוגיות אלה, וכמובן כל הפיזיקה של המאה ה-20 ו-21 בנויה על שתי הסוגיות האלה, הסוגיות האלה שרמח"ל אמר שהארי השאיר לו, מבשרות מהפך בתפיסת הקבלה שמוסבת מעתה כיאה לקבלה מודרנית על העולם הארצי וההיסטורי, תוך שינוי מקביל ודרמטי בתורת הכוונות. בדומה למה שאידל מצא אצל החסידים, רמח"ל קבע כי הכוונות הלוריאניות אינן עיקר הכוונה. בספר נזכר גם הערכתי בביסוס תודעתו המודרנית של הרמח"ל, שנטל חלק בהלכי רוח הכלליים של תקופתו. קודמיי כבר עמדו על חלקו החדשני בהתחדשות הספרות העברית. טענתי הייתה שחריגתם של רמח"ל ובני חברותו, שאגב כולם חוץ ממנו היו אנשי אוניברסיטה ובעלי תואר דוקטור, אומנם דוקטור לרפואה בדרך כלל, מדגמים מוכרים של פעילות חבלית, החריגה הזאת ליבטה את הפולמוס שקם עליו. כך גם לגבי קריאת התגר שלו על מבנים מסורתיים של סמכות ומנהיגות. בעיניי הגיל הצעיר מאוד של בני החבורה, פחות או יותר גיל 20, שהקטרגים נקטו בגיל הזה וציינו אותו לרעה, הוא חלק מתהליך דורי מודרני. בכל מקרה יש כאן המשך של השתלשלות מה שההיסטוריון הידוע הבריטי טרבר גופה קרא המשבר הכללי של המאה ה-17, ובעולם היהודי המשבר הזה התבטא גם לאורך המאה ה-18 בגל השבתאי, גם בחוגים מאוד קרובים לרמח"ל אצל מוריו, כפי שהראה היטב ישעיהו טישפי חתן הפרס הראשון 1991. גם המקרה של הגר"א לא קשה להצביע על החידוש ועל תודעת החידוש שבאים כאחד. ברור לכל המעיין בקבלת הגר"א כי הגר"א חולק על הארי בכמה נושאים עקרוניים, כפי שטען יריבו רבי שניאור זלמן מיליאדי, מייסד חסידות חב"ד שחוגג את השבוע את החגה. אמנם בחוג הגר"א נעשו ניסיונות פלפוליים לטשטש את המחלוקת ולצמצמה למה שמכנים כמה גרגירים, אך התיאורטיקן המרכזי בחוג זה, רב שלום אלישיב, כן הסבא, קבע כי בכוחו של הגר"א לחלוק על הארי, וחל כאן הכלל הידוע אלו ואלו דברי אלוהים חיים. מכל מקום ברור שבדורות השונים של חוג הגר"א עד ימינו מוצג כחדשן עצום, אלא שיש רטוריקה של חזרה לדורות מוקדמים המתבטאת גם בעצם התואר גאון המחברו עם תקופת הגאונים. גם אם לא נקבל את אמינותו של ספר כל התור, ברור שבחוג הגר"א נוצרה ציפייה משיחית סביב שנת תר"א של 1840, שמסגרתה התפתחו מגמות המתרימות את הציונות, לצד תודעה של חידוש גובר והולך בהקבלה, ותוך הבחנה חדה בין העת הנוכחית לתקופות מוקדמות יותר. וכך כותב גדול התיאורטיקנים כאמור באסכולה זו,
איש מפני המאות 19-20, הרב אלישיב. וזה לשונו. והרי נמצא, כי פרסומה של הקבלה למטה על ידי הגילוי שנתגלית בדורות האחרונים מכל ספרי אריזל וכן כל ספרי הרמקזל והגרזל עם עוד ספרי כמה קדושים עליון, קדושי עליון, הרי נתווסף ונתגדל כמותה הרבה מאוד ממה שהייתה בכל הדורות הראשונים. הנה הוא אינו בבחינת הכמות לבד, אלא שכל ריבוי הכמות כולו הוא כמעט לפי גודל האיכות שבה. כי כל ריבוי הספרים בזה שנתגלו עתה אינו בסיבת החיסרון דמיעוט הלבבות, אלא אדרבה הוא רק בסיבת שבח ומעלה, שהוא מחמת שאור גילויו יתברך שמו נמשך ומתגלה ומתפסף תמיד למעלה, וכן הוא הולך ומתפשט ומתגלה ידיעתו יתברך שמו למטה, אשר מדורו של האריזל והלאה, שהוא במאה הרביעי, לאלף השישי של הספירה היהודית, התחיל להתנוצץ בפנימיות העולמות אור התיקון דימות המשיח, והוא מתקרב והולך בכל יום. והנה מתפשט בכל יום ויום נוסף על חברו האור דאינסוף באצילות, וכן מתגלה למטה בערך זה גם כן בפנימיות התורה, חידושי תורה תמיד. על זה, די זה נמצא, כי מה שהיה אסור לחקור ולדרוש ביום שעבר, הוא מותר ביום הבא, וזה מרגיש כל מעמיק ומעיין אמיתי, עד כאן לשונו. במילים אחרות, התפשטות הספרות הקבלית עקב מהפכת הדפוס, היא בחינת כמות היוצרת איכות. המוטיב החוזר, כאן ובטקסטים האחרים שהבאתי, לצד עצם תודעת החידוש, הוא הביטוי הגובר של החידוש הזה בעולם שלנו, בעולם התחתון. תודעה זו נלווית לתודעה מודרנית מאוד של הסרת מגבלות מסורתיות על עיון וחקירה, מה שהיה אסור אתמול, מותר מחר. הדברים מקבילים בעליל לדיון שלו, של הרב אלישיב סביב מסורת, שהוא מביא בשם מחדש תנועת המוסר, רבי ישראל סלנטר, הלגיטימציה לכל החפצים בכך לעסוק בקבלה, כמובן מתוך דבקות באל, אחרי שנת תפרש, אחרי 1840, וזאת כחלק מתהליך שבו נמשך בעולם הזה תוספת האור עליון, כדי לתקן את העולם לתיקון העתיד. וכמו שהוא ממשיך וכותב הרב אלישיב, זאת תורת המשיח שנתגלתה מעט בידי רשב"י וארי. מקובל אחד שלמד אצל רב אלישיב ופיתח שיטה שלמה של התחדשות העולם והתחדשות התורה במענה מוצהר לאתגרי המודרנה ובראשם הציונות והחילון, כל זאת מתוך חתירה לחירות כמעט מוחלטת, היה הרב קוק. המקרה המורכב ביותר הוא של רבי שלום שרעבי, הרשע שתורתו כבשה תחילה את העולם הקבלי מחוץ לאירופה, ואחר כך בעיקר במאה ה-20 את הקבלה האשכנזית, החל ברב אלישיב, לא החל, אבל במיוחד הרב אלישיב, במיוחד בכל הקשור לפרקטיקה של כוונות. גם כאן קיימת מעטפת רטורית כבדה ביותר, כמו בטענות שהרשע שהוא גלגול או עיבור של הארי, ושדבריו שנראים מחודשים לחלוטין, ואגב סותרים את דברי הארי ממש מראשית חיבורו הגדול רחובות הנהר, הם בעצם עומק דבריו המתגלים למעיין המסור. כחלק מהלוריזציה של הרשש, קבלתו מקבלת מעמד דומה לזה של קבלת הארי ביחס לספרות הזוהרית. מילים אחרות, כשם שאין להקשות מהזוהר על הארי, כך כבר לא ניתן לגשת באופן עצמאי לדברי הארי ללא זיקה לקבלת הרשש. וממילא הכלל בקבלה הספרדית הוא, כי אף אם לכאורה קיימת קושייה מדברי הארי על הרשש, אין להרהר אחריו. וממילא הלומד את ספר עץ חיים ללא הגהות הרשע שיבלבל דעתו במעיין המבוכות כשיכור בלב ים ואינו יודע איזה דרך ישכון. וכך כותב רבי יוסף חיים מבגדד בגדולי המקובלים ובעלי ההלכה באותה תקופה של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, ואני מצטט. הן אמת, דרבנו הארי דיבר כל הנזכר על דברי הזוהר הקדוש שהם סתומים, אבל דברי הרבנו ז"ל הארי בעץ חיים הם הקדמות מפורשים וגלויים יותר מדברי הזוהר הקדוש. דע לך כי דדידן לגבינו, אף על פי שרבנו דיבר דבריו בלשון מפורש, כל הדברים ההם כסתומים וחתומים במאה האזקן, במאה החותמות. לכן הפתי אשר לא ידע ערכו וחכם הוא בעיניו ועל כן פותח הסתומות ומפרש בהן לפי שכלו, אפשר שיבוא לידי קיצוץ בנטיות, אשר החכם האמיתי שרואה דבריו עושה קריאה בעבורם, כאשר תמצא לרבנו הרשע, זה מקום אחד שהוא אמר שצריך לקרוא קריאה על דברי, כנראה על דברי השבתאים. אז אנחנו רואים פה גם את אותה תודעה של שלילת השכל האנושי פה בעניין הזה. ואכן המקובל הבגדדי הזה, רבי יוסף חיים, שהוא שולח את תלמידיו לארץ ישראל, הוא הזהיר אותם ללמוד רק אצל מקובלים שמעיינים בדברי הארי בצמידות לקבלת הרשש. אמת הדבר שתלמיד אחר שלו, הרב יהודי הפתיה, הלך בדרך אחרת לגבי המתודה, כמו שהוא מדגיש, לגבי לומדים מתחילים. אך ניתן לראות ביוצא מן הכלל המוכיח אל הכלל גם בעצם הפרשנות שלו החשובה על הזוהר שהינה חריגה לעומת קבלת הרשש, שנע בציר בין כתבי הארי לקבלת הרשש וחוץ מיוצא מן הכלל אחד ללא התייחסות ישירה לספרות הזוהרית. הרשש בעצמו תרם רבות לתודעה זו
שהוא נכנס בבירור מעין היסטורי פילולוגי מודרני לפער בין הארי למוסר דבריו רבי חיים ויטל, ואף מבחין בין תקופות שונות להתפתחות של רב חיים ויטל ולימודו של האחרון, ופחות או יותר צריך לומר, למרות ששוב זה מוכרש שוב ושוב, פחות או יותר נותן לרבי חיים ויטל ציונים. ואף על פי כן, כל הנכנס בשערה המורכבים של קבלת הרשש, שתכניה כמעט ולא נדונו במחקר, על אף מחקר היסטורי חשוב של פרופסור יונתן מאיר על התקבלותה, נוכח בעוצמת החידוש של קבלת הרשש לגבי קבלת הארי. זאת ועוד, חדשנות זו ממשיכה בדורות המאוחרים יותר של אסכולה רחבה ופזורה זו. וכך תלמידו המובהק רבי חיים דלה רוזה מחדש עניינים רבים שלכאורה נעדרים מקבלת רבו הרשש ואף סותרים אותה. וכאן המעטפת השמרנית היא דקה ביותר. לפי דברי המקובלים, כולל רבי חיים דלה רוזה בעצמו, הוא ראה את הדברים מבין ריסי עיניו של רשש. בכל המקרים האלה הצבעתי על תודעה רטורית או שיח רטורי של חזרה לעבר מקודש ונשגב. בשלושה מהמקרים האלה צריך לזכור שהדברים נאמרו מתוך פולמוס ומאבק, ואין צורך ללכת בדרכו של לאו שטראוס כדי לקחת את ההסברים שניתנו לחידושים בערבון מעט מוגבל. אך גם ללא מרכיב זה, שיח זה של חזרה לעבר הוא טבעי עבור חברה מסורתית, שדווקא בתנאים של ערעור מתמיד על יסודותיה חייבת להתחדש תוך הכחשה מסוימת של החידוש. כפי שהערה פרופסור יאיר לאובוים בהקשר אחר, המחקר נוטה לעתים לקבל באופן לא ביקורתי מהלכים אפולוגטיים ורטוריים המטשטשים את המשמעות הפשוטה, הפשט של המקורות הנחקרים. אוקיי, יש עוד קצת מה. הפסקה מתודית לפני המאה ה-20. הקבלה המודרנית יכולה להסיר, יכלה להסיר מעצמה במידה רבה את המעטפת השמרנית המשכית במאה ה-20, הגל השלישי הגדול שלה, שעדיין ממשיך במאה הנוכחית. את ספרי על קבלת מאה זו ביקעתי בשתי דמויות שלא ניתן לערער על עוצמת החידוש שלהם וגם לא על התגובה שלהם למציאות המודרנית המפורשת, הרב קוק הנזכר והרב יהודה לבשלג. ואולם ניתן למצוא תודעה של, חדשה של, חזקה של חדשנות, הלובשת כבר צורה של ערעור על הסמכויות מהמאה ה-18, גם אצל דמויות אחרות, אפילו אצל הרב פתיה בעצם זה שהוא חורג מדרכו של הרשש בתוך העולם הספרדי. בהקשר זה כדאי להיזכר בשורה של דמויות קבליות ששילבו את חידושי מדעי הטבע ומדעי החברה במשנותיהם, כאשר המקרים הידועים ביותר, חוץ מהרב קוק והרב אשלג, הם נפתלי הרץ ששימש ברבנות יפו לפני הרב קוק ומנחם אקשטיין, ונושאים אלה החלו לידון בדור הצעיר של המחקר, כמו בעבודותיהם של אליעזר באומגרטן, לילך בר בטלהיים ודניאל רייזר. אז ההתפתחות דרך שלוש תקופות הזוהר של הקבלה המודרנית מדגימה את האצת החידוש ואת התפתחות המודעת לחידוש המואץ. כל זה תוך דיאלוג מתמיד עם המציאות המודרנית, התרבותית, אינטלקטואלית וכו'. לא מדובר כאן בהתפתחות ליניארית, אלא בגלים ועדוות. כדבעו של גל, לעתים נדמה כי ישנה נסיגה מהחידוש ומההתפתחות. במחקרי על הקבלה החרדית של המאה הנוכחית, אני מראה שבחוגים הנתפסים כשמרנים קיימת התפתחות מתמדת לכיוון החידוש והמודרניות, תוך דיאלוג שהופך יותר ויותר מוצהר עם עולם המחקר וסיוע טכנולוגיות המידע העכשוויות. הזכרתי בתחילת דבריי את העולם הפוליטי של שנות ה-70, וכאן המקום להזכיר ישנות ואת הביטוי איפכא מסתברא, שנדד מעולם הלימוד התלמודי אל התחום הביטחוני-מודיעיני. אזכיר כאן ראיה לסתור את כל התזה שהצגתי עד עכשיו. בחיבורים קבלים רבים ניתן לאתר שאיפה לחרוג לחלוטין מהזמן ההיסטורי. אף שמסימני המודרניזציה של הקבלה, ירידה מסוימת של תורות של מקרוכונוס, כפי שתיאר זאת עידל, כגון תורת השמיטות, דווקא בה נוצרה תודעה שהייתי מתארה כהכחשת הזמן ההיסטורי. כך למשל ניתן למצוא כבר במאה ה-17 את הטענה כי ברובד מסוים בית המקדש מעולם לא נחרב, ומאה ה-19 כבר ישנם תיאורים מיסטיים של חזיונות של מקדש זה וסדרי עבודה בתוכו. כמובן ששערי תירוצים לא נללו ואוכל לטעון שדווקא הכחשת ההיסטוריה היא מסמני עוצמת ההשפעתה. ואף על פי כן, תחושתי כי שומה על החוקרים להציב לנגד עיניהם דווקא את הפתחים לערער על תפיסתם. בדומה יש מקום לשקול בכובד ראש את החלופה הדיאלקטית שהציב פרופסור אליוט וולפסון, שיש בה ערעור על עצם ההבחנה בין המשכיות לחידוש. המשך התפתחות מחקר הקבלה, שאינו כפי שציינתי עתה, חלק מתולדות הקבלה המודרנית והמתחדשת תדיר, ולא נמצאת באיזה עמדת על לגבי הקבלה המודרנית, אז המשך התפתחות מחקר קבלה, גם בידי רבים מהנוכחים פה, היא שתכריע. וראיה לדבר בהרצאה הזו שאני רואה אותה כעוד שלב מסוים בהתפתחות הזאת. ולרגע מסוים, בשלהי המאה ה-20, היה נדמה ששיטתו של גרשם שולם, בעמדת ההיסטוריה בלב מחקר הקבלה לצד הפילולוגיה, ובדגש על מרכזיות קבלת הארי,
ובדגש של עוצמת השבר שהתרחש במאה ה-16, ובדגש שלו על השברים הנוספים כגון השבתאות, היה נדמה לרגע שזה נדחה ממרכז השיח המחקרי. דומה שבעשור השני של המאה ה-21 התמונה מורכבת יותר. כמובן יש הבדלים רבים, אם נחזור עכשיו להרצאה הזאת, בין גישתי שלי לזו של שולם. הדגש שלי בניתוח השבר במאה ה-16 הוא לאו דווקא על הגירוש, אלא על התחלת המודרניות. המבט שלי הוא על ההיסטוריה הכללית ועל הקשרי הגיאוגרפיים, תוך הימנעות מהנחה של היסטוריה אחידה ונפרדת של העם היהודי. אני מעמיד את קבלת הארי בהקשר רחב יותר של זרמים שונים בקבלת המאה ה-16 ובראשם קבלת הרמ"ק. אני מבקש לחרוג מהמיקוד לדעתי מופרז של שולם בשבתאות כאשר הוא ניגש למאה ה-17 ומאה ה-18. אני לא רואה את החסידות כשלב האחרון, והדגשים המחקרים שלי הם דווקא על אותם חוגים שבהם שולם כמעט לא עסק, רמח"ל, הגר"א והרש"ש. ואף על פי כן, הטענה שאסיים בה היא שהאינטואיציות הבסיסיות של שולם, שזכה בכך למה שאני חושב חוקרים מעטים במדעים עיונים זכו לו, שהאינטואיציה הבסיסית שלו והמתודה הכללית שלו עומדים היטב במבחן הזמן, גם כמעט שנות דור מאז פטירתו ב-1982 ויותר מ-100 שנה מאז לידתו בימים אלה בדצמבר 1897. תודה רבה.